תלמד. בבוקר אנחנו באים איתך שלושתנו, ואל תעשה פדיחה. Demain matin, nous viennent avec nous trois. תחוע. הבנת? אמא מתה, נו תחוע. הכרטיס אצל הרב אין לו מושג איפה הוא. הוא תשובה להביא, כן? אז שמה, שלא תוליד? כן. יאללה חבר'ה, חסד. מה? מה החידוש היה רציתי להגיד? אמר חידוש שרציתי להגיד. תמיד הרב מביא דוגמאות מהאייפון, וזה. עכשיו יש עניין של קאבר, אתה מבין? של כיסוי. אז כיסוי זה יותר מתאים להביא דוגמה מסמסונג, אתה מבין? כי כיסוי של האייפון לא עוזר, גם ככה המסך שבור. כיסוי סמסונג. Signe de multiplication, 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 paragraphe, signe de multiplication. מה העניין של חסד? מה? נו? מה העניין של חסד? אם נגיד משהו חסד. חסד, מה עשית? נו, מה? בחייאת רבי. על עניין של חסד, דרבק. זה גם כן מורה על האהבה, נכון? מה הקשר בין חסד ואהבה? חסד ואהבה? ברגע שאתה אוהב מישהו, אתה גומל איתו חסד. או שאתה גומל חסד עם מישהו, אתה אוהב אותו. חסד זה המשך. זה המשך, זה בא מאהבה. יש מושך. נכון? מושך חסד כמים. אם מישהו לומד איתכם חסידס, ואתם צריכים להסביר לו מה זה חסד, איך אתם מסבירים לבן אדם מה זה חסד, ריבונו של עולם? אברהם אבינו, מה הבעיה? אה? אברהם אבינו, זה חסד. אז אני אומר, מידת הרצינות, אני אומר, וואי, חזק. וככה, אני אעשה הסבר טוב. אם אתה רוצה לדעת מה זה חסד, לך תעיין בספרים. לך, אברהם אבינו, עיין שם. איזה הסבר טוב. ודל, ודוק. אז מפה אתה רואה שזה לא דוגמה טובה. אני בספרים, תלך תעיין בספרים. תחפש אותי בחדר, תמצא. בספרים. אוקיי. לא, מה, חסד, אברהם אבינו זה חסד. נו, מה זה חסד? תפסיק. זה עניין של גמילות חסד, גם למי שלא מגיע לו. אוקיי, אז תגיד שאתה לא יודע, אנחנו אמרתי שאני לא יודע. נבין אותך. אני גם אמרתי שאברהם אבינו, וגם אני לא יודע. נבין אותך. אברהם, לא הכרתי אותו, לא יודע, באיזה כיתה היה? זה בעיה שלך, חביבי, אני מכיר אותו. אוקיי, אז רואים בעצם שעניין של חסד, ולכן אולי האדמו"ר זקן אומר בתניא שבאהבה, אפילו אהבה מסותרת ואהבה טבעית, חייב להיות קצת יראת שמיים. בעצם לא רק שהיא חייב להיות קצת יראת שמיים, זאת אומרת, יראת שמיים זה היסוד של אהבה. אבל בוא נגיד עניין של אהבה בלי יראה. אתה יודע מה זה אהבה בלי יראה? זה כשאוהבים כל כך, לא שמים לב על השני. בוא נגיד אימא'לה, שכל כך אוהבת את הילדים שלה, שאפילו היא לא נותנת להם ליפול על הרצפה כשהם מתחילים ללמוד ללכת ברגל. הם לא ילמדו אף פעם. היא הולכת בבית ספר איתם, היא עושה את השיעורי בית איתם. היא בחיים לא תיתן להם ללכת לאיזשהו מקום לבד. למה? בגלל שיש לה כולה רק מידה אחת של אהבה. חסד אמיתי. החסד אמיתי הזה, אין בו בפנים עניין של יראה. מה זה עניין של יראה? העניין של לשמור ולהרגיש ולשים לב על השני, לשים לב על הילד. היא רק אהבה. מה זה אהבה? זה תמיד להיות מושך, תמיד לקחת עוד מקום ולקחת אותו, ושהדבר השני יהיה איתי. חסד זה אהבה? העניין של גמילות חסדים זה גם למישהו שאני שונא. לא. חסד זה אהבה. אז בתוך החסד אתה צריך... לא, אני לא יכול לגמול חסד למי שאני לא אוהב. אהבת לה, רק כמוך. זה מה שאני אומר. גמילות חסד. אי אפשר לעשות גמילות חסד למישהו שאתה לא אוהב.
אתה חייב לאהוב אותו מה? אז כשאתה עושה למישהו, כשאתה מחנך ילד ואתה נותן לו, נגיד, אתה נותן מכות, אז זה לא מצד החסד? לא, לאו מצד דווקא. הגבורה שאתה לאו מביא דווקא. בחינוך. יכול להיות שזה גבורה, בביטוי גבורה, אבל אהבה זה יכול להיות בפנים. בתוך אהבה. חוסר שבטו, שונא בנו. זאת אומרת, שבגלל שאתה נותן את השבטו, לכן זה מראה שאתה אוהב אותו. אוקיי? אז אני לא אומר על זה. אבל לא, אז אהבה, זה לא אומר חסד. לא, יש בתוך אהבה, יש גם כן בעיה. זאת אומרת, אם בתוך הבן אהבה אדם אתה- הוא רק אהבה, אז יש לו גם לא, כן בעיה. אבל בתוך אהבה אתה אבל- יכול להיות לשים גם גבורה. אבל לא, שזה שנייה, בא- אני לא אומר, שזה אני בא לא אומר, מאהבה. אני לא אומר שסוג אהבה כזה זה טוב. אני לא אומר שסוג אהבה כזה לא, זה אני טוב. מדבר על טוב או לא טוב. אבל אני אומר, בן אדם שאוהב, ולכן בצרפתית אומרים פסיון. זה כל פסיון? כיסופים, אהבת כיסופים. מה זה אהבת כיסופים? שכל כך אוהב, שהוא רוצה תמיד, צריכים להיות תמיד ביחד, צריכים להיות ביחד וכו' וכו' וכו'. אבל זה דווקא בסוף זה לא חסד. נהיה חסד. זה אהבה. כן, אבל זה לא חסד. אבל זה לא אהבה אז אהבה זה לא דווקא שמכבדת את השני, זה אהבה חד-סטרי. זאת אומרת, אני אוהב אותו כל כך, אני לא נותן לו לחיות. אני רוצה תמיד להיות איתו, אני נשאר איתו, אני הולך איתו בעבודה, אני נשאר איתו. מה זה ילד קטן? הוא יש לו רק חד-סטרי באהבה שלו. הוא רוצה תמיד, אבל האהבה שלו אומר, אם אתה אוהב אותי, ואני אוהב אותך, תן לי ללכת לעבוד, ככה שאני אוכל לטפל בך. לא אני רק... זאת אומרת, הוא לא רוצה, אין לו סוג אהבה מושכלת בשכל וכו', יש לו רק אהבה אחת. מה זה? להיות עם האבא. אוקיי, זה בסדר, אבל למה אתה מסביר שאהבה זה אגל חסד וחסד אגל אהבה? זה לא אותו דבר. בדיוק, זהו, זה שתי דברים שונים, זה לא חסד דבר? ואהבה. אתה אומר שאהבה אגל חסד. שנייה. יש לנו כמה מצוות. לאהוב את השם ולהיראה אותו, נכון? כן. זה נובע מאיזה מידות אצל הקדוש ברוך הוא? האהבה שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא זה חסד. תענה למה שאני אומר. זה נובע מאיזה מידות אצלנו? חסד וגבורה. גבורה זה שורש מידות לא תעשה, והאהבה זה שורש המידות, וזה לא תעשה. אולי זה שורש, אבל... חסד נובע מחסד אהבה. אבל אני שואל אותך, עכשיו אני גומל חסד עם מישהו. המוכרח שאני אוהב אתה אותו? אומר גומל חסד, אני לא מדבר על גומל חסד. אלא? אני מדבר לך על חסד. מידת החסד, בדיוק. אז מידת החסד... מידת החסד זה לא רק אהבה. אוקיי. זה לא רק. אולי יבוא קצת יותר מאוחר על מידת החסד. אבל בינתיים תסתכל על מידת החסד רק בתוך עניין של אהבה, כך שנוכל להמשיך. אבל זה מעצבן אותי. אתה אוהב לעצבן, אני... כך כל הזה ירגיע אותך. עכשיו, לא אוהב זירו, זה רק... אוקיי. אז מה יעלה לי הייתה את השאלה? הסוכרים. Non, mais c'est bon, on doit avancer אוקיי? comme ça, on avance comme ça. עכשיו, מה העניין של חסד? העניין של חסד זה תמיד ללכת יותר רחוק ויותר רחוק עד קלות הנפש, עד הסוף. עד הסוף. כשאוהבים מישהו, הולכים עד הסוף. רוצים להיות איתו, יהיה מה שלא יהיה, עד הסוף, ילד. רוצה להיות עם האבא, בכל מקום, אפילו בתוך השירותים, בתוך המטבע, האמבטיה, בתוך המקום, וכו' וכו'. כשאוהבים, באהבה שלא כוללת גבורה ולא כוללת דברים אחרים, רוצים להיות עד הסוף. לא רוצים שיהיה משהו אחר בינינו. לא רוצים שיהיה, הולכים לישון איתו, הולכים הכל, לא רוצים שיהיה שום דבר אחר בינינו, נכון? זה עניין של חסד. ויותר, האבא נותן מקום, יותר הילד לוקח את המקום. הראיה, אצל ההורים, כולם יודעים, אם לא סוגרים את הדלת, הילדים מגיעים לישון במיטה. למה הילד מגיע לישון במיטה? אם אתה סוגר את הדלת, הוא מצליח לישון לבד. אז אבל כשאתה פותח את הדלת, הוא מגיע אליך במיטה. מאוד פשוט, נתת מקום. עניין של אהבה, אוכלת ושורפת, כוספת, מה שאתה רוצה, לוקח את כל המקום שיש בינינו. לא רוצה שיהיה שום מקום בינינו. עכשיו, אפשר להגיד שגם כן, ולכן אצל אברהם, אתה רצית קודם כל להשוות את חסד ואברהם, מה עשה אברהם כל הזמן?
היה מוסר שיעורים, והיה מסביר, והיה הולך, לך לך, היה הולך בכל מקום, בכל מקום, בכל מקום, ומדבר ודורש וכו' וכו'. מה העניין של חסד? מה עשה הבעל שם טוב? הראשון אצל אבותינו הקדושים, מה הוא עשה? כל הזמן ללכת וללכת בחוץ וכו' וכו'. נקרא לזה לכבוש שטח. תמיד החסד, תמיד האהבה, מביאה לכבוש שטח ועוד שטח ועוד שטח ועוד שטח ועוד שטח. האהבה הזאת אצל הילד רואים עד כמה הוא רוצה לכבוש שטח. למה למשל החכמים אסרו ללכת ולאכול פת נוחי, אחד מהטעמים שאסור לקחת יין נסך. אחד מהדברים. יש שני דברים ביין נסך. בגלל שהיו עושים ניסוך לעבודה זרה, אבל מה, עכשיו אף אחד לא עושה ניסוך לעבודה זרה. אלא מה? בגלל שגדולה לגימה שמקרבת את הלבבות, ומפחדים שכשאני הולך אצל הגוי, ואני הולך לקחת יין איתו, אז נהיה יותר מדי קשורים. עכשיו, למה אסור לאכול כל בישולי עקום? בגלל שאם השכן שלי, העקום, מותר לי ללכת אצלו, כמו שום דבר, אני אעשיתי לך רק חביתה. בוא תאכל איתי רק חביתה, וזה משהו, לקחתי מחבד רק בשבילך. מותר לי ללכת? אסור לי. למה? כל עוד שאני לא פתחתי את האור, את האש, אסור. מה זאת אומרת? ואגב, עכשיו אני מבין למה לכאורה גם המחבת נהיה לא כשרה, בגלל שכל הטעם של החכמים זה לאסור את הקירוב לבבות. אז אם מדי פעם הוא עושה את החביתה הוא בעצמו, ומדי פעם אני פותח לו, אם אני לא עושה את המחבת גם כן, אז הוא נגיע לאיזשהו בעיה. אולי נסביר את זה יותר מאוחר, אבל זה השאלה שלי. עכשיו, אחד מהדברים שחותמים את ידידות, זה כשאני מגיע ואני מזמין אותו הביתה. אם אני מכניס אותו אצלי, זאת אומרת, אני נותן לו מקום לכבוש עוד שטח יותר אינטימי שלי, אנחנו נהיים יותר חברים. אי אפשר להיות חבר ממש אם אני לא מזמין מישהו אצלי הביתה. זה בעיה. זה ככה. למה? בגלל שאתה מראה לו שיש שטח איפה שאתה אסור לך ללכת, זה בדיוק נגד האהבה. אם באהבה אתה אוהב, זאת אומרת, אתה נותן לי רשות להגיע אצל השטח שלי. וזה ככה. אהבה, זה רוצים לכבוש יותר שטח ויותר שטח ויותר שטח ויותר שטח. זה אהבה. חסד, אהבה מגיע מחסד. מה העניין של החסד של הקדוש ברוך הוא? תמיד לכבוש שטח. איזה שטח הקדוש ברוך הוא כובש? כאן כבר לא מדובר על כיבוש, מדובר על לברוא שטחים איפה שאני אהיה שם, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בוא נגיד באופן אחר, מיד, מה החברה עושה? קודם כל החברה מה היא עושה? היא בוראה את המקום שלה בעצמה איפה שהיא. איפה שהיא, החברה הזאת, אני קודם כל רוצה לכבוש את המקום שלי. קודם כל אני כובש אותי, את עצמי, אחרי זה אני כובש את הסחירים, אחרי הסחירים אז כובשים שטח, ואחרי זה מיד שאיזו חברה מגיעה להיות ממש היא כבשה את המדינה שלה, מה היא עושה? היא כובשת במדינות אחרות. היא הולכת. כל הזמן היא תמיד הולכת וכובשת מקומות אחרים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא הבעל הבית של הכל, אז מה זה אצלו העניין של כיבוש? זה לברוא. הבריאה יש מאין של הקדוש ברוך הוא, זה הביטוי של החסד שלו. עכשיו אני עושה סיור. אז אמרנו ככה,
שבעצם, מה זה חסד? אמרנו שחסד, מחסד מגיעה אהבה. מה אמרנו אחד מהבעיות? לא מהבעיות, מהביטויים של האהבה. מה זה ביטויים של האהבה? כיבוש שטח. זה יכול להיות שטח מקומי, בין חברים, מגיע אצל הביתה. זה יכול להיות שטח אינטימי בין הילדים וההורים, ההורים והילדים, מה שאתה רוצה. זה הכיבוש. זה הכיבוש. זה הכיבוש. זה הכיבוש. עכשיו, מחסד. כאן רואים יותר טוב? הכיבוש הוא לא מגיע ממי שעושה את האהבה. אז מכאן, מחסד מגיע אהבה. מחסד מגיע אהבה. מאהבה, מה זה אהבה? מה זה אהבה? הביטוי של אהבה זה כיבוש שטח. מה אמרת? באהבה, מי שכובש, זה לא מי שנותן את האהבה, זה מי שמקבל את האהבה. לא, מי שיש לו את האהבה. ביטוי של אהבה זה כיבוש. עכשיו לכאורה אתה תגיד, אבל גם להורים... אני אוהב אותך, אז אתה כובש אצלי. שנייה, אתה תוכל להגיד... סליחה, לא שמעתי. אז אתה יכול להגיד, אבל גם ההורים אוהבים את הילדים. למה הם לא כובשים? בגלל שההורים הם כבר ילדים גדולים. מה פירוש גדולים? זאת אומרת, הם מבינים שמהאהבה היא גם כן ניתן לשני לחיות. אבל ילד שאין לו את הכוח הזה של עצירה, לעצור, אצלו יהיה ביטוי של אהבה, אהבה טהורה. לא כמו ההורים שבתוך האהבה יש גם כן גבורה. אז אתה אומר שהוא אוהב, הוא רוצה לכבוש? מי שאוהב, כובש. רוצה כובש. רוצה את הכל. רוצה את הכל. אין לו גבולות. ואם באצבע רוצה... עכשיו בנוגע לקדוש ברוך הוא. שהוא אוהב. Mais la passion en français, c'est quoi? Quand deux hommes, une femme et un homme s'aiment. Ils vont essayer de se rassembler jusqu'au mariage pour arriver dans l'intimité. אנחנו לא mbinim. הצופים ביוטיוב לא יבינו. C'est quoi la svara? C'est le lien. C'est que l'amour a fait en sorte jusqu'à qu'il n'y a plus rien qui nous sépare entre les deux. אוקיי, אז זאת אומרת שהביטוי של אהבה, לא, הביטוי של אהבה זה כיבוש שטח. יוצא מכאן, שאם חסד זה הביטוי, אהבה זה נובע מחסד. ומה זה אהבה? זה כיבוש שטח. יוצא מכאן שמה זה חסד? כיבוש שטח. מסכימים עד עכשיו? אוקיי. אצל הקדוש ברוך הוא מה פירוש כיבוש שטח? זה בריאה והוויה תמידית. בריאה תמידית. למה בריאה תמידית? בגלל שאם אני לא בורא, אז איפה אני אכבוש? אז מה הוא צריך לברוא ואז לכבוש את זה? לא, אצל הקדוש ברוך הוא, הבריאה זה הכיבוש. זה גם בורא וגם כובש במקום בקר. לא, כן, מכיוון שהוא הבעל הבית היחידי, אז הבריאה הוא הכיבוש. אבל אם אני לא בורא, מה אני לא כובש? למה הוא צריך לברות? נכון? למה הוא צריך לברות? האם אהבה צריכה כיבוש? האם הביטוי של אהבה צריכה כיבוש? מתאימה? אהבה, היא צריך לכבוש. אני אגיד יותר טוב. לא, אהבה לא צריכה כיבוש. מאהבה נובע כיבוש. לא כמו שאמרת, שכדי שיקרא אהבה צריך כיבוש. בגלל שאתה עדיין קורא לזה צריך. אני לא אומר צריך. נובע. מה זה נובע? זה בעל כוחו. בעל כוחו. כדי שיהיה גרביטה. צריך שיפול? לא. הגרביטה נובע, זה נופל. נקודה. מאהבה נובע כיבוש שטח. נובע. אתה לא יכול, זה ככה. הראיה, אתה מגיע לבן אדם, אתה אומר לו, שלום, מה אתה מבין מזה? אוהב אותך עד כאן.
אוהב אותך אז כאן. אפילו לא אוהב אותך. מה זה? לחיצת יד, תקום בבקשה. לחיצת יד ככה. לחיצת יד ככה. מה אתה מבין מלחיצת יד ככה? או... תיזהר. לסרט שלי. תהיה בשטח שלך. תיזהר. תישאר איפה שאתה. אל תיכנס בפנימיות שלי. אל תיכנס. מה זה ככה? לסרט שלי. כן, זה לקבל. לא לקבל, לא לקבל. זאת אומרת, אני נכנס בתוך הקירוב מקום שלך, ואתה נכנס בתוך הקירוב מקום צרפתי שלי. שם, צרפתי זה חיבוק ישראלי. ישראלי, כן. אה? כמובן. יס? כן או לא? מפלסת מביאים לך כזה קטנה. חכה לגבול. אהבה כיבוש שטח. נובע כיבוש שטח. לא, זה ככה שם. הפך אהבה זה ריחוק מקום. תהיה במקום שלך. זה... אורגנה. למה? זה ככה, תשאר שם. אוקיי מנחם? זאת אומרת שמאהבה נובע כיבוש שטח. עכשיו למה אני אומר כל הזמן נובע? בגלל שבעצם זה פירוש מידת החסד. זה הפשט של מידת החסד. לא כמו איזה גאון ככה אומר שמידת החסד זה אברהם אבינו. ומי זה אמר? מעניין, מי זה הגאון הזה? מי זה? Il a pas développé. הצופים ביוטיוב, זה היה בדקה ה-13 של הוידאו. אוקיי? אז כאן לא מדובר על הפירוש של הגאון הזה. כאן מדובר פשוט, באופן מאוד פשוט. איזה גאון, שמה הוא אמר? זה יותר פשוט. הגאון הפשוט. חסד, מחסד נובע אהבה. מאהבה נובע כיבוש שטח. אפילו אי אפשר להגיד אהבה יוצרת וצריכה ובורה ומה שאתה רוצה, מין אהבה, תוצאה מאהבה, זה כיבוש שטח. למה? בגלל שזה בדיוק פירוש אהבה. עכשיו, אם זה מאהבה כיבוש שטח, זאת אומרת שחסד זה כיבוש שטח. אוקיי, נכון. או, אז אצל הקדוש ברוך הוא, כשיש עניין של חטא. אברהם אבינו. איזה הסבר בניתו. מאיפה? טוב, לא משנה. עזוב. עכשיו, עכשיו לגבי ברוך הוא. אצל הקדוש ברוך הוא, איפה יש אהבה ויש כיבוש שטח? זה בריאה תמידית. כשהוא בורא, הוא מתרחב, וכמו חברה גדולה שמתרחבת וכובשת עוד מדינה ועוד מדינה ועוד מדינה ומתרחבת, אז אותו דבר אצל הקדוש ברוך הוא מתרחב. מה אצל הקדוש ברוך הוא? אין לו מה להתרחב. הוא בעצמו, הוא כל יכול, והוא הכי חזק, הכי גדול, הכי גיבור, מה שאתה רוצה. אלא מה? השטח מה הוא צריך לכבוש, זה שטח שחוץ ממנו. מה השטח שחוץ ממנו? השטח שהוא בורא. וזה פרנטרי? במה זה נקרא חסד אצל הקדוש ברוך הוא? זה משנה עכשיו מה נקרא אנטרי. כאן זה אחד מהמידות של הקדוש ברוך הוא זה חסד. מה התוצאה ומה נובע מחסד? כיבוש. איפה יש כיבוש, אין מה לכבוש, הוא הבעל הבית של הכל. בריאה. זאת אומרת, שמידת החסד של הקדוש ברוך הוא הביטוי של י' כ' ו' כ'. ובעצם בחסידות אתם תמצאו בכמה מקומות, שיש שני מקומות, יש כמה מקומות איפה שיש י' כ' ו' כ'. הבעיה עם השם של י' כ' ו' כ' שיש לנו זה ככה, שי' כ' ו' כ' ו' כ', אתם יכולים להגיד ככה, י' זה אצילות, כ' זה בריאה, יצירה, עשייה. אחרי זה הולכים בתוך עשר המידות בעצמם, אומרים שי' זה חוכמה, זה בינה, זה רנפין, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, וזה מלכות. על י' כ' ו' כ' אפשר להגיד כמה דברים, על י' כ' ו' כ' אומרים שזה כתר. אוקיי, כמה דברים אומרים? כאן הוא אומר שי' כ' ו' כ' זה חסד. מאיפה נובע שי' כ' ו' כ' זה חסד? בגלל שבי' כ' ו' כ' יש לנו, יש מה שכתבנו לפני זה, יש לנו הווה, זה מידת הבריאה, וי' הבריאה תמידית. שואל טוב, למה הקדוש ברוך הוא זה שהוא בורא הבריאה תמידית? לא שמענו אותו שואל. או בבריאה תמידית, למה זה נקרא חסד אצל הקדוש ברוך הוא?
בגלל כאילו, שעניין של... למה זה חסד? בגלל מה זה בריאה תמידית? לברוא. כשאתה בורא תמידי בתוך אותו מקום, וגם כן אתה בורא, אתה מתרחב. מה העניין של התרחבות? כיבוש שטח. בריאה זה הווה, ותמידית זה י'. מסכים? יאללה, ממשיכים. הנה ככה. והנה, בסידור שבחיו של הקודש בורכי, כתיב, הגדול... רק תמחוק שם את הזיע. תעשה שליטה, נו. מה יש פזיע? לא משנה, נו. עזוב, היום... נו. אתה לא רואה את זה? הוא יזיע. Mais non, mais c'est pas chauffé. זכותו יגיד עלינו. סברי פוזיה. והנה, סליחה, כדי שתרגישו יותר טוב. שליטה. Alors ici, il y a un rab qui est venu, il voulait m'acheter. למה? אבל זה עלינו. Et je remercie au רב שליטה. לא הייתם בו, אחד רצה ככה לכבד אותי, חשב ש... הרב שליטה, נו, בערב פסח. הרב שליטה! הרב שליטה! הוא לא הבין שזה כלום! Ça va, Guy, va. הוא לא הבין שזה כלום! מה, אני שדיברתי עם הרב ישראל שליטה. שליטה! הוא חשב שניתן לו נדבות בגלל שהוא עושים שליטה מהשם שלי. הלו, יאללה. תעשה ריברס. בסדר, בסופו של דבר הוא מראה סרטון שלי. יאללה. צופים ביוטיוב, באמת נתנו לו פה נדבות. והנה, בסידור שבחיו של הקדוש ברוך הוא, כתיב, הגדול הגיבור. עכשיו, פירוש הגדול, אם גיבור זה גבורה. אז מה מגיע לפני זה? זה גדול. מה זה גדול? חסד. פירוש הגדול היא מידת החסד. ומה זה מידת החסד? סליחה, ולכן קוראים לזה גדול. למה זה גדול? יש לו שטח גדול. ולכן אומר, הפירוש הגדול היא מידת החסד. והתפשטות, עוד פעם תסתכלו, התפשטות, מה זה התפשטות? כיבוש שטח. והתפשטות החיות בכל העולמות וברואים אין קץ ותכלית. בגלל שאנחנו לא חושבים ככה. אבל אתם יודעים שיש עולמות אינסוף? אתם ידעתם את זה? מה כתוב בליקוד התורה? יש מספר לגדודיו? לכאורה כן יש מספר לגדודיו. יש כתוב 1,000 רבבות, משהו כזה. יש מספר, גם שזה מספר ענק, אבל כן יש מספר לגדודיו, אז זה לא אין קץ. נכון, לגדוד יש מספר, אבל מה שיש בתוך הגדוד אין מספר. כמה חיילים יש בתוך הגדוד אין מספר. יש כמה אלפים רבבות של סוגים של גדודים, אבל כל גדוד אין לו מספר. זאת אומרת שכל הזמן הקדוש ברוך הוא בורא אין קץ. רק העולם הזה התחתון הוא, כשאני אומר העולם הזה התחתון, לא רק התר, זאת אומרת לא רק העולם הזה הארצי, אלא כל הכוכבים וכו', יש להם גבול. אבל הגבול הזה הוא רק בעולם הזה העשייה. אבל חוץ מעולם הזה העשייה, יש כל המלאכים, הם בלי גבול, כן? וברואים לאין קץ ותכלית להיות ברואים מאין ליש וקיימים בחסד חינם. אוי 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 אוי. בכבוד שלכם הייתי רוצה להגיד איזה משהו על העניין של חסד חינם כאן.